Adde Suzy, che fai fia? Sì. דרך אכבל, שעולים מאורטיסי. כל הגן עדן הזה. אנחנו יורדים עכשיו. יסוס. עופר, תיזהר. Suzy! פה עלינו עם האופניים. כל העלייה הזאת. ואחר כך ירדנו אותה בגשם עם השכמיות. זה בכלל לא מעייף לעשות אותה עכשיו. זה נהדר. תלול, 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 זה יפה לנו, אנחנו אוהבים אותו ככה. ככה זה נגמר מהר. סיבוב חד.
נגמר.